זה נראה לי המרוקאי של כל המשפחה הזה. פתאום מתהפך עליך. תדליק אותה, דרוויש. הוא יכול לקחת לך חודש? בואי. אין לי, לא עושה. תגיד לה בואי ולכי, כמו אתמול. למה שהיה לי איתו אז, אתה לא זוכר? לכי. וואי, אני חייב להוציא את האופנוע, בוא נפרוץ לו את זה, אליהו. לכי. אתה רוצה לנגוח אותך. כמו אתה יודע מה היא עשתה פה? לא היית איתה כל היום בגלל זה. לכי. בואי. בוגד בה. מסכנה, היא בועסת עליך. איזה עיזה. הופה! היא מרימה חמתה על הזו. לא תצא לך אחת ותרים לך את הדצות. בואי. טוב! עוד אחד. עם הגוף, ככה היא. עוד אחד, תרימי. עוד אחד. תני. עוד אחד, תני. בואי. תן לה עם הגוף, ככה תעשה לה עם הגוף. תעשה לה עם הגוף שלך, היא תבין מה אתה רוצה. טוב! בואי. ראית פה את בואי, טוב! בואי. תראה איך היא באה להתנגח בי. בואי. ויש בי. טוב! זה כזה בואי המעניה. איזה סרוטיים. טוב! לכי. איפה הסלטות שהיא דפקה פה אתמול? איפה? בואי. טוב! בואי. לא, את לא פועלת, אני לא פועלת. מה אתה רוצה? לא פועלת. אוהבת על הקרס היום. טוב. לכי. תעשה לה עם הגוף שלך ככה, תעשה לה עם הגוף ככה. טוב. כמעט תוריד לך את העין. לכי. אתה יודע מה היא עשתה פה אתמול? איזה סלטות היא עושה, היא מסתובבת לך עם כל הגוף, עושה לך סלטות. לכי אני אומר לך, לכי. בואי, טוב. לכי אחורה. בואי. תני, תרימי. בואי, תרימי. טוב. וואלה! להרים, ממי, להרים. טוב! לכי. היא אוהבת אותו. היא יכולה עליו. אתה שייס. היא יכולה עליך. בואי, ממי, בואי. טוב. אני מרגישה כאילו מישהו מתנגח בנו, אתה יודע? היא בהזיה. בואי. מה היה בעצם להיום? בואי. מה יש לו להיום? זה עוד מהמחסום, אתה מדבר איתי על היום? נראה לי, ישנה דברים בי. כן, איזה שתיים במחסום, היא נרדמה מאז, עוד עכשיו מתפקלה. חלאס, נגמר לה הכוח. תראה אותה. טוב. לכי. טוב. שלא תחשוב על זה, היא אומרת לך. טוב, לכי. בואי. תן לה קצת גרעינים, אחי, פנק אותם. טוב, יופי. שילמת את זה. טוב, תגיעי פה על העולם. זה ג'וני של יוסף.
אז מה, תזרוק לכדור, תגיד שיש לך בואי. בואי. גם, אני קופץ. איזה עיזה מסטולה. וואלה, התפוקה, וואלה. אתה שגע אותה, אה? זהו? לא, אל תזרוק. אוכל נציג. כמעט שלא אוכלת, זה גם לה. רק תגידו מה יש לה, שאין בעיה. בוא נלך להגיד את התיק. אני אוכל נציג. לכי, לכי. בואי. בואי. איזה עמידה. ראית מה שאני דיברתי עכשיו בפייסבוק? בואי. מי שמחפש אותי, קח עזרה, אני בילוב. אתה יודע, באודסה? שגע, אתה מטמטם אותה, נו. בואי. בואי. הנה, עשה לך זה. בואי. עושים לך שוגי. גרעינים. יאללה, אתה סוגר איזה זהו. חצי לחבילות של הגרעין.